על המסכת שלנו, שאלו אותי למה אני לא נותן שיעורים בצהריים על המסכת. לא יודע, כי שואלים שאלות אחרות. אלא אם כן זה עניינה ליומה, תשובה. טוב, אז נגיד משהו על המסכת, תחילת המסכת, שנוגע לימים שלנו. זה אומר הנמצאתיה וכולה שלי, וזה אומר הנמצאתיה וכולה שלי. למה שניהם? לתנא חדא. איתנה מצאתי, הווה אמינא, מהי מצאתיה? ראיתיה. אף על גב דלא עתאי לידי. כמשמע לן, הוא חשב דבריו דעלמא, כאני. תנא, תנא כולה שלי, דבריה לא כאני. אנשים חושבים שראייה קונה. מורך התואר, נהנה מלחם של הקונים לא. כמה שבלן זה לא נכון. עובדה משרת קושיה, אז למה לא כתוב רק כולה שלי? זה לא הנושא שלנו. גם ילדים מוצאים משהו, אני ראיתי ראשון. טוב, הלכה ידועה. על זה יש בירור. בספר משילוח, חלק ב' ליקוטי הש"ס, של האדמו"ר משוויצה. הסלקא דאתא. שדי בראייה, כמו ביציאת מצרים, שראתה שפחה לים. היא ראתה דברים גדולים, ואז, וגם בישראל ראו, אפילו שפחה ראתה, ראו ניסים נפלאות, וחשבו שקנו את האור בקניין גמור. אבל זה לא נכון. הם הלכו שלושה ימים ולא מצאו מים. מים, אומר המדרש, תורה. בעובדה שאמרו, היש אלוהים בקרבנו. אז אתה רואה שהיו להם ספקות באמונה. אחרי מה שראו, ראתה שפחה לים יותר ממה שראה יחזקאל בן בוזי הכהן. ובכל זאת, ככה יבוא ברפידים שרפו ידיהם מן האמונה. וגם בלי דרשת רזל, היש השם בתוכנו. עם עין. איך זה יכול להיות? שאחרים מה שראו, קריאת ים סוף, עדיין רפו בתורה. כי זה היה ראייה בעלמה. ראייה בעלמה לא קני. זה לא קניין גמור. בשביל קניין גמור צריך עבודה. ימי העומר. ואז במתן תורה קיבלו בקניין גמור. אז בשביל מה הראייה? היה צריך לעשות ישירות. 50 יום זיכור של ספירת העומר? לא. הראייה עוררה תשוקה.
תשוקה לקניין גמור. ומתוך כך התאמצו, ובסוף זכו. מה שאדם משיג בראייה, אחר כך הוא יכול לקבל על ידי עמל בקניין גמור. על ידי השתדלות. אבל זה לוקח זמן ופעולות. ואז זה נשאר לו לעולם הבא. אבל מה שאדם רואה, וזה לא קניין גמור, זה רק בעולם הזה. הוא יכול לראות אור למעלה ממדרגתו. אבל בעולם הבא, רק מדרגתו, רק מה שהוא קנה, על ידי השתדלותו. אבל בעולם הזה, אפשר גם דברים מעל מדרגתו. ואז, זה שייך לשורשו. אני מוסיף לדברי, כל זה מדברי, עד כאן דברי האדמור משוויצה. אשרי מי שבא בתלמודו בידו. בידו הכוונה, זה שלו. הוא שולט. וכל וכל. אם כן, יש אהבה מינה בגמרא. סלקא דעתא של האנשים הפשוטים שדי בזה. וכן, כתוב כמה פעמים אצל רבי צדוק. כמובן, זה קשור ליום הכיפורים, שאדם זוכה להתלהבות גדולה. וזה טוב מאוד. אבל זה עוד לא קניין נפש. אבל זה מעורר שישיג קניין נפש. וכן, רבי צדוק הכהן מלובלין, תלמידו של אדמור משוויצה, כותב את זה כמה פעמים. רסיסי לילה, עוד נון בית, סעיף דלת. קריאת ים סוף. היא ראשית ההתעוררות אל מתן תורה. עיקר התורה זה התגדלות האדם לקיר. שהשם מנהיג את העולם. לא כמו בירפידים. הוא לא בתוכן. אבל זה הכרה, מתן תורה. שהכל ממנו. ואין עוד מלבדו. זה קניין נפש. אבל קריאת ים סוף, זה רק ראייה. כמו ששמעתי, הוא אומר, מרבנו זצ"ל וכו'. התורה היא קניין, קריאת ים סוף היא ראייה. ראייה אינה קניין בלב. הוא מביא את הרוקח. רבי אלעזר מגרמייזה. אין חשק בחסידות. אין כמו החשק בחסידות מתחילתו. מהתחלה אדם מתלהב להיות חסיד. אחר כך נשקע. שומע שיעור,
תפילת יום הכיפורים, תפילה בדבקות, או איזה סרט, או בעל קברו של רשב"י, או על קרבו של רבי נחמן, אז מתעורר אצלו חשק אדיר וחסידות בתחילתו. אבל אחר כך נשקע. כל זה רסיסי לילה. וצריך שוב לעורר כדי שיהיה קניין בלב. והראייה היא כדי להראות לו לאן הוא צריך לחתוך. להראות לו למה הוא מסוגל, למה הוא מוכן, מה הוא יכול להגיע בדרך קניין. אבל זה רק היה ראייה. זה לא היה קניין. ולכן, ברפידים, רפו ידיהם מן התורה. כי לא היה קניין. קושה הוא מקשה, רב צדוק. אבל שורש ישראל דבוק בתורה, ממאבות. למה זה לא קניין? זה כן, התורה היא קניין. סגולי, נשמתי וכולו. תשובה, נכון. אבל אינו בהתגלות. זה בכוח ולא בפועל. רפידים רפו ידיהם מן התורה. ותורת המעשה, אז בא המלך. וכן כותב רב צדוק. בקומץ המנחה. מלשון העולם, ראייה זה מציאה. ראתה שפחה על הים, אין זה קניין גמור, עד שבא לידו בשבועות. ראינו. פרי צדיק, שופטים י' ג', שמעתי מרבינו ז"ל, ראתה שפחה, זכתה בראייה, אבל לא בקניין עד שבועות. פרי צדיק, קדושת שבת, מאמר ז'. היינו, בדעת בני אדם פשוטים, כשמשיג הדבר בראייה, חושב שכבר השיגו, ולא כן האמת. באו לרפידים, רפיון ידיים. ימי הספירה, כדי לטהר עצמו מכל זוהמה, במתן תורה, קניין בלב. סוגריים, אני מוסיף, לדבר רב צדוק, שגם מתן תורה, זה לא היה קניין גמור, והיה חטא העגל, ומודע רבה לא ראיתה, כלומר, לחץ, קפה למחקי גיגית, ורק בפורים, קימו וקיבלו. עברו זיכוך ארוך ארוך, עד פורים. מה, אז לא היה שום קניין? היה. קניין חלקי. הרי כבר התוספות מקשים שם בסוגיה שבת פחת. למה קפה כגיגית? הרי אמרו נעשה ונשמע. כלומר, רצו, הוא מתרץ שזה היה חלקי. מסביר באופנים שונים איך היה חלקי.
לא שלם. קדושת שבת, פרי צדיק, קדושת שבת. זין קו גימל. היה צריך אמונה גדולה מאוד להיכנס לים. גם הרב זלו מסביר. הרב ציודה מסביר. בהערות. בסוף עולה זריעה. על הקדמת הרב זל לשיר השירים. כנסת ישראל כשושנה שפותחת את הלב. הוא מביא שבמתן, שבקריאת ים סוף, נעשו שושנים. כלומר, הוא מסביר. רב צודה, על ידי מסירות הנפש. נעשו שושנים. עולה תריה בית עמוד תף פי. לא זוכר איפה זה. תסתכל בהתחלה. קיצור לא זוכר איפה זה, אבל אני מעשיר כתוב שם. מסירות הנפש. זה מדרגה גבוהה מאוד, ודאי. זו מדרגה עצומה, אבל זה לא מספיק. חד פעמי. אני חוזר לקדושת שבת בפרי צדיק זין קו ג' של רבי צדוק. אמונה גדולה היה צריך להיכנס לים. לכן זכו לנס גדול, ולא התגדלות, מתוך תוקף האמונה הגדולה. דילוג. היה פה דילוג.
אולי זה הקדמת עולת ראייה. אולי מצאתי. עמוד תף למדהי. מדרש תהילים, פרשת פרק סמכתת, ראו אותו בסיני, נשאו ישרים. שנתן להם את התורה, ראו, נשאו לו ללמוד, נשאו צדיקים שראו, עליהם נשאו שושנים. זה מדרש. אומר רבינו הרב סיודה, והוא לפי שהופיע אז הפנימיות הכללית העליונה של הדביקות ומסירות הנפש הישראלית. עד כדי שראת השפחה, מה שלא ראה יחזקאל וכל שאר הנביאים, מחילת בשלך. עולת ראייה, בית תפלמדי. נס, מצאתי. אם כן, אומר רבי צדוק, שם, אמונה גדולה היה צריך להיכנס לים, ולכן זכו לנס גדול. זה גם כתוב באגרות, שמסירות הנפש זה נס נפשי. מה היא כתוב פה? מה היא כתוב פה? ירור תשובה לבין מימוש הירור וקביעותו ירוב כמטרה לקרי. איזה ארוך. נכון. נבחח קשור שנה. נכון. מקבילה, ירור, מובא בדרשות הראייה. נכון. זה ארוך, כל אחד יקרא. איפה היינו? זכו לנס גדול ולא התגדלות בגלל תוקף האמונה הגדולה. אבל הוא מוסיף שזה רק אירוסין ולא ניסו. יש אירוסין, יש נישואין. למה שניים? גם רואים שבעל נערה מאורסה, הוא נענש בסקילה, ואישה נשואה רק חנק. כי האירוסין זה היסוד, זה הקשר הנפשי. אבל זה צריך לבוא לידי ביטוי בנישואין. אירוסים לבד, זה לא. אז היו עושים אירוסין, מחכים שנה, נישואין עכשיו, עושים בבת אחת, קודם ברכות האירוסין, הרי את מקודשת לי, הפסק קריאת כתובה, נישואין. Two new message. Let's see. מדוע הייתה אמונה גדולה במצד הים? הרי לאחר שנחשון בן עמינדב נכנס, הים כבר נפקע. קודם אמונה גדולה של נחשון בן עמינדב. אחר כך אמונה גדולה ללכת אחריו. למה? כי כתוב המדרש, מובא על ידי רבינו בחיי על התורה, שזה לא כמו בציורים, שהים נבקע מקצה לקצה. נכנסו לים עם נחשון בן עמינדב, והים לא נבקע מיד. התחילו ללכת. אז היה להם מים עד הקרסוליים, המשיכו, עד הברכיים, המשיכו, עד המותניים, המשיכו, עד הלב, המשיכו, עד הצוואר, המשיכו, עד הפה, המשיכו, הגיע עד למטה מן האף, הבינו שעכשיו הם עומדים לטבוע, המשיכו, ואז
נפגע הים. אבל גם לא מקצה לקצה, אלא רק מול האף. המשיכו ללכת, ללכת, ללכת. כמו שכתוב, ראה הים וינוס. אברי יוצא ממצרים מפורש. יש לה, למה ניצר מדרש ורבינו בחיי? יש לנו שם עד. הוא עוד לא היה בר מצווה, אז הוא לא יכול להגיד. אבל הנה, אבל גם ילד קטן, לפעמים יש לעדות שלו ערך, לא מדין עדות, אלא מדין אומדנה. כלומר, יש דנים אומדנה, אומדנה דמוכח. שאם הוא אומר, זה נכון. אם כן, זאת הייתה מסירות נפש גדולה מאוד. אנחנו חוזרים לפרי צדיק. קדושת שבת, מאמר זין. מתן תורה, האור היה קניין הלב. קודם לא. היש אלוהים בקרבנו. הוא לא היה בקרבנו. הוא היה בחוץ. אור פנימי, אור מקיף. אור פנימי זה בניין הפנים של האדם. אור מקיף זה מה שמסביב. תלמיד נכנס לישיבה. יש שם אור מקיף. אצל האשכנזים, מקיפים. מה? הלימוד, האווירה, החברותות, הרבנים, זה אור מקיף. זה עוד לא מהפכה פנימית. עובדה, כשהולך הביתה, פלט שהכל נופל. לא כולם, אבל יש. לאט לאט, האור המקיף נעשה אור פנימי. הגויים, אומר רבי צדוק, יש להם רק אור מקיף. כמו שאומר פרעה, לא ידעתי את השם. לא ידעתי פנימי, רק מקיף. הסוכר, כידוע, זה אורות מקיפים. אבל צריך להתכנס ללב. לא אור מקיף בלבד, כאמונת הגויים. מתן תורה נקבע בליבם אור פנימי. פרעה ולא ידע את השם. יקרא את ים סוף, ראיה בעלמא, לא רם להשיג, אור מקיף. לא סערם להשיג, אור פנימי. בקניין. ראיה? ראיה, קניין. קראת ים סוף, מתן תורה. אור מקיף, אור פנימי. כשהאיש אומר לאשתו, הרי את מקודשת לי בטבעת זו, אירוסין. האור המקיף שלו מקיף את אשתו. אבל זה עוד לא אור פנימי. אור פנימי זה בניסויים. הילולא דרשב"י, ניסויים. קודם התורה הייתה משהו לימד, אירוסין, עכשיו ניסויים. מסיים רבי צדוק, שם. פרי צדיק, קדושת שבת, מאמר זין. בחטא ים סוף, נשאר הרשימו. לעורר ולהשתדל. יש מושג כזה רשימו, רושם. אני אוכל משהו, נגמר, אבל... זה היה משהו, האוכל הזה. אני... שומע שיעור. אחר כך אני שוחר, ואני גם לא מקיים. אבל נשאר הרשימו.
זה נקרא במילים כלליות, התפשטות, והסתלקות, או שרישים. ורשימו, הוא מאפשר אחר כך לקלוט. בהתחלה, הכל היה מלא אור אלוקי, אומר האריזל, אחר כך ריבונו של עולם כביכול צמצם את עצמו. כמובן, כל זה מבחינתנו, מבחינתו יתברך, מבחינתו יתברך, אין צמצום, מסביר נפש החיים, שער ג' בריחות. מבחינתי. מה, החינוך הוא מה שנשאר אחרי ששכחנו את כל מה שלמדנו בבית הספר אלברט איינשטיין. זה הקניין. בית ספר אור מקיף, מה שנשאר זה קניין. תלמיד חכם ששכח את תלמודו צריך לכבד אותו. כי לוחות ושברי לוחות מונחים בהיכל. אבל הוא שכח. נשאר לו. לא רק האור המקיף, האור הפנימי נשאר לו. על מה דיברנו? הרשימו. התפשטות האור האלוקי בהוויה, היה אור אלוקי בכל ההוויה, צמצום האור האלוקי, אבל נשאר רשימו. ומתוך הרשימו, יש שוקה לרומם את כל ההוויה וחזרה אל ריבונו של עולם. ומתוך כך, מצוות, תורה, קדושה. סיכום. יום הכיפורים, זה רשימו. גם עשר ימי תשובה, הכל, הכל, הכל. צריך לעבוד. תמיד אדם תמיע. יום הכיפורים, מתפלל בכוונה וזה, מוצא יום הכיפורים, פלט שהכל נופל. נכון. סיפרתי פעם מישהו אמר לי, חבל שלא באת. הצגת תיאטרון דתי. של סיפור רבי נחמן. טוב, ברוך השם. היה שם כל המי וכל המה של התרבות הישראלית. והם מאוד התפעלו, ברוך השם. גם הדתיים, ברוך השם. הצגת תיאטרון, קשרה, טובה, עירת שמיים. הייתה שם השכינה. אמרתי, עצור, עצור, לא הייתה שם שכינה. אומר, אתה יודע אם לא הייתה שם. לא יודע, עזוב, עזוב, עזוב. לא הייתה שם שכינה. איך אתה יודע? אמרתי, תראה. אחרי הצגה, מה עשו? אנחנו עשו, התפללו ערבית. התפללו ערבית. מהר? כרגיל? או יותר בכוונה? רגיל. הרי הבעלמה, כבר הסתלקה. זה לא... זה רק רשימו. אחר כך צריך לעבוד. טוב, היום זה יום רביעי. מה יהיה שיעורים? אין יותר שיעורים היום. מחר, יום חמישי, בשמונה וחצי, עולת ראייה. בחזון, שיעור ב-14, גם משהו נחפש, והמסכת לא נחפש, המסכת מחפשת אותנו, ומחר 8:15, ברוכה. על עניין דד, אני אומר עוד פעם. עד כאן, שלום.